אנחנו רגילים לעבוד על קבצים מסוג אחד, נניח RGB או CMYK. ברגע שאנחנו מקבלים קבצים ממקורות שונים, מאנשים שונים, ובאים לאחד ביניהם, זה יכול להיות די בלגן ברגע שהקבצים לא אחידים. אני לקחתי כאן, אתם רואים את הקובץ הזה, והסוג שלו זה אינדקס. Image Mode זה אינדקס. הסוג השני של הקובץ הזה שיש לי כאן, Image Mode, וכאן עשיתי אותו CMYK. אבל אני בכלל רוצה לעבוד על RGB. וכשאני בא לחבר בין התמונות, זה עושה לי בלגן לא קטן. אז בואו נעשה, אני אראה לכם קודם כל את התפריט, ואז אני אעשה מזה איזה מקרו. פייל, בעצם כאן בנושא של אוטומייט, יש נושא ש-Conditional Mode Change. מאיזה פורמט אתה רוצה להביא, ממנו, אתה יודע מה, תביא מהכל. לאן אתה רוצה להפוך אותו? תהפוך אותו ל-RGB. זה הרעיון. והופ, והנה כאן הופכתי אותו להיות ל-RGB. פעולה שכזאת, בדרך כלל היא גם טובה, אם אתם באמת יש לכם איזה הליך מקרו מסוים, שבמסגרת המקרו, שתעשה גם בדיקה שהתמונה היא תמונה אחידה. אוקיי, עומד בפני עצמו. בוא נראה רגע, הנה כאן Windows ו-Action, זוכרים? ואני שם כאן עוד אחד, בקטע של זוהר. אני עומד, אני עושה לו חדש, נקרא לו RGB. מה יהיה המקרו הזה? פשוט מאוד, כמו שעשינו עכשיו. פייל, Automate, conditional, select all, ל-RGB ו-OK. ואני עוצר. כשאני אעבור עכשיו לתמונה הזאת, ואתם רואים שהתמונה היא כאן CMYK, כל מה שאני צריך להגיד לו, go. בשניות ספורות, והיא הפכה להיות RGB. ואז אני יודע, כי אם יש לי זה הליך מסוים, כדי להיות בטוח ב-100%, כשאני לא מערבב קבצים, וכולם הופכים להיות בפורמט שלי, שיטה נהדרת, להמיר את הקבצים, ולהיות בטוח שבאמת זה RGB, בלי שאני צריך להיכנס לכאן, ל-Image Mode, ואני לא בטוח באיזה סגנון אני עובד.